אני אוהבת אותו, הרב. נו, אז מה אם את אוהבת אותו? אבל הרב, אני אומרת שהוא... נו, אז מה אם את אומרת? אני אומר לך שההיסטוריה והמעשים שלו, ומניסיון חיים אני אומר לך שאת תיכשלי. אבל הרב הוא... מה, זה העבודה שלו? זה לא עבודה. אבל הרב הוא קצת, הוא מדי פעם, אבל זה לא בסדר מדי פעם. את ילדה טובה. תפעיל לי שכן. הולכת ראש בקיר. תעזבי אותו. אם אני אעזב אותו, אני אמות, עדיף לי למות, אני לא יכול לדבר, אני אמות. עדיף שתמותי עכשיו. עדיף שתמותי, תקשיבי לי. מאשר שכל החיים התחיים מתה. כי למות פעם אחת זה קל מלחיות חי מת 120 שנה. למה הרב אומר? כי סוף מעשה במחשבה תחילה. היית רוצה שהבת שלך יהיה לה מחר גבר כמו שיש לך? תראה, למה זה גמגמת? אם הוא היה כזה בחור טוב, אז היית אומרת לי ברור. ואם את כזו מטומטמת 100, אז גם היית אומרת לי ברור. אבל את תראה, את לא מטומטמת 100, את קצת מטומטמת. ואת לא כזה מפגרת עד כדי כך, ואת לא כזו עיוורת. את מגמגמת שאני אומר לך שיהיה לך לבת שלך כמור. למה? למה? למה הבת שלך טובה ממך? למה את לא טובה? את פשוט עכשיו המוח שלך שרוף, הלב שלך בוער. אתם יודעים למה הלב מתחת למוח ולא הפוך? אחד המפרשים אומר שהלב בוער, המוח נשרף. זה כמו לשים בלב לבא, והמוח זה המחוות. מה שבסוף מבשל לך את הכל, זה הלב. לכן הלב מתחת למוח, כי הוא מבהיר את מה שיש למעלה. אם אתה תניח את הלבה בלב, אתה תראה שאתה לא תשרוף את המאכל. אתה יודע בדיוק איך לבשל אותו. שאתה יודע, שים את הלב שלך במקום הנכון, פה קצת להעביר, פה קצת להוריד, עכשיו לחבות. שאתה יודע איך לשחק עם המנגנון של הלב, מתי להגביר, מתי להוריד, לדעת מתי, אתה תדע שבסוף המאכל שיש לך לא יישרף. כי אם אתה תשים עלה בגבוהה ותשים את המאכל, יישרף לך האוכל, יהיה לך עשן. ואתם יודעים כמה היום מוציאים עשן מהמוח? כי הלב שלהם בוער.